מישאר אלוהי ובאדי. אתה מכיר את הזה? Hello מה? everybody, how do you הנה do? כבר יש לנו פה חברים, איזה יופי, ברוכים. אלעד, אופיר, יעל, אייל, שומעים אותנו? מי ששומע, תיכנסו פה לצ'אט, יש לכם שם אזור של questions, אתם יכולים לבוא לרשום. מי שיש לנו, שיש לו מצלמה, גם כן שירשום, נשמח להעלות אותו, לראות אתכם. בואו אני אעשה שיתוף מסך. כיף שהצטרפתם אלינו, הנה רואים אותי, רואים את טל, וכיף לכל מי שנמצא פה איתנו. תגידו לנו אם לא שומעים טוב וכולי, שלא נגיע עד סוף ההרצאה ופתאום יגידו, לא שמענו שום דבר. כדאי לדעת את זה מראש, בעיות, כל בעיות שאין, תודיעו לנו. אז נחכה עוד שתי דקות קצרות בשביל להיות מדויקים. ואנחנו נתחיל לנו עם השידור. אנחנו שמחים מאוד שהצטרפתם, עשיתם מעשה חכם מאוד. תודה שאתם מקדישים לנו את הערב שלכם, אחרי בטח מי שיש לו ילדים, השכבת הילדים וכולי, וזה, אתם מתיישבים עכשיו לצפות בנו, תודה רבה. אתה מכיר את ה... יש מערכון של... מילר, אדיר מילר, על ה... וואו, גדול. על ה... לחזור בתשובה, שזה תירוץ לא לטפל בילדים, זה לא בשבת, אני בבית כנסת. יום כיפור, אני בבית כנסת, זה אותו דבר. זהו, נרשמו לוובינר, העיקר... אני בחור מדלן, יש... להפיל על הצד השני, על בן או בת הזוג, את הנושא היום, ולהגיד, אני היום בוובינר, כמובן. יש סמינר, אני לא יכול. נכון, כמובן. אני עם אבא, אני עם אבא. כן, אוקיי, אז אנחנו מתחילים. טוב, חברים, אני ליאור לוסטיג, מי שלא מכיר אותי, יש את התמונה שלי תקועה כמעט בכל באנר בצד שמאל, אתם לא יכולים לברוח ממני. מהחיוך, האיש והחיוך. האיש והחיוך, עם החליפה שלי מהחתונה, התמונה הכי טובה שלי, עם חליפה. בשבוע האחרון ראיתם גם את טל תקוע לכם בפרצוף ככה בצד ימין. עם חליפה. אז זה עכשיו תורו, עם חליפה, יפה, מגונדר, כמו שצריך. אז תודה שאתם מצטרפים אלינו. עכשיו, כל התוכנית הזאת של המנטור מיינד מאוד מתחברת לשם שלנו, נדלן ולעניין, כי אנחנו ישר ולעניין. מהיצרן לצרכן, מה שנקרא, והרווח כולו שלכם. כל התוספות של שיווק ופרסומים ומודעות יקרות ו-400 אנשי צוות וכולי, בסופו של דבר מי שמשלם על זה, זה אתם. אז אנחנו פה בשביל לחסוך לכם, ואנחנו הולסל. טל מדבר בתוכנית שלו על הולסל, ואנחנו הולסל. אנחנו ישירות מהיצרן, ישירות מהמנטור אליכם. בלי גימיקים, בלי פרסום יקר, בלי בזבוז עלויות על גרפיקה מטורפת. אתם רואים, אנחנו הכל פונקציונלי, מה שצריך. נמצא, רוב הפיתוחים שאתם רואים באתר וכולי זה אני, מי שלא מכיר אותי, אני בא מרקע טכנולוגי, מעבר לזה שאני חובב נדלן בערך מגיל 13, אני גם חובב טכנולוגיה, שלושה תארים במחשבים, אז רוב הדברים פה יש, מן הסתם גרפיקאים וכולי ואורחי וידאו, הרוב זה אני, ושוב לחסוך לכם את העלויות. אז התוכנית של המנטור מיינד היא בדיוק כזאת, הנגשת המנטורים אליכם בצורה ישירה ומהירה, בלי כיתות לימוד יקרות, בלי אולמות מפוצצים של עשרות אלפי דולרים, והכל בסופו של דבר לחסוך לכם. אז מה זה מנטור מיינד? המילה מנטור מיינד מכילה בתוכה שתי מילים, מנטור ומאסטר מיינד. אז אתם, דבר ראשון, פה זה אתר שלנו, אז אתם יכולים לרשום, מנטור. עכשיו תעבור לאנגלית. CEO. תעבור לאנגלית. אופס. כן. אוקיי, זה עברית. כן. מנטור. מיינד CEO. כמו שאתם רואים, זה הכל לייב, כל הפאשלות עלינו. אבל הכל יהיה בסדר. אוקיי, אז אתם רואים, מנטור מיינד מורכב משתי מילים. אז אני נכנסתי לוויקיפדיה הידועה ובדקתי מה זה מנטור. מנטור הוא אדם המשמש כיועץ או מדריך, לרוב בעל ניסיון עשיר בתחום התמחותו. כמו שאתם רואים, מצד שמאל יש לנו פה את המנטור שלנו, טל, 13 שנות ניסיון, אתם יכולים לראות פה באתר, תחת לימוד יש לכם תפריט מנטור מיינד, אם אתם הולכים
לדף של טל, תוכלו לקרוא עליו המון המון מידע, הדף הזה, תוכלו לראות בדיוק את הרקע של טל וכולי ואת התוכנית לימוד. עכשיו מה זה מאסטר מיינד? אז טל, מי שעוקב אחריו בפרסומים, הוא חובב מאוד ספרים של העשרה עצמית, והעיתונאי נפוליון איל כתב בספר, ספר שבו הוא ראיין 500 אנשים מצליחים ביותר בארצות הברית, בספר הוא חיפש את הסיבות, וזה גם מוויקיפדיה, בספר הוא חיפש את הסיבות המרכזיות להצלחה זו, התברר שהמשותף לרובם היה שהם עבדו בצוותים. אוקיי, אז אנחנו לוקחים למעשה, לא המצאנו פה את הגלגל, אנחנו למעשה לוקחים את הרעיון של נפוליון היל, עבודה בצוותים, ואנחנו בונים למעשה צוות שהוא צוות כוח, צוות מנצח, שיש לו מטרה מוגדרת, וכמובן הצוות הזה בא לעזור אחד לשני, ויש לו את הגוף המוביל שמנחה אותו, שזה המנטור, שלמעשה מלווה אתכם בכל התהליך. זאת אומרת, לדוגמה, מציאת נכסים, איתור וניתוח, ואחר כך גם לעבור איתכם על התהליך, זה כמובן טל ירחיב עוד מעט, אני לא אקח לו את הספוט שלו, אבל, אבל זה הרעיון. מה שאני צריך לעשות. כן, כמובן. עכשיו, הלימוד מתבצע בקבוצות קטנות, 5 אנשים, ואנחנו נסביר לכם איך זה מתבצע, גם מבחינת עלויות ותמחורים, יש את גרעין המנטור מיינד. גרעין המנטור מיינד זה 5 אנשים שהם עולים במצלמות, כמו שאתם רואים פה אותנו, 5 מצלמות וטל, ואתם יוצרים דו שיח, כמובן בהנחייתו של טל, וטל הוא זה שמנחה את התהליך, אתם יכולים לראות פה בדף של המנטור מיינד, אתם יכולים לקרוא את המבנה של השיעורים, לא ניקח לכם עכשיו את הזמן, אתם תוכלו לראות את זה יותר מאוחר, אבל בעיקרון אנחנו מתחילים בחצי שעה של לימוד על ידי המנטור, כמובן שזה נתון לשינויים, כל מנטור יהיה לו את התוכנית שלו, אבל זה המבנה הכללי של השעתיים הנחיה של כל מפגש. חצי שעה של לימוד על ידי המנטור, חצי שעה של מענה שאלות ותשובות מחברי מפגש המאסטרמיינד, דיון ביניכם, חצי שעה של דוגמאות חיות מהשטח של דברים שהמנטור עשה שקשורים לאותו חצי שעה של לימוד, וחצי שעה מעבר על כל אחד מהקבוצה של 5 אנשים, על ההתקדמות שנעשתה ומשימות למפגש הבא. כל מפגש הוא של שעתיים הנחיה. אז בואו אני אעבור איתכם זריז, מה אתם יכולים פה למעשה למצוא מבחינת הטכנולוגיה של המנטור מיינד. אוקיי, אז דבר ראשון אתם יכולים להיכנס פה בתפריט ללימוד, ופה לוח מפגשי מנטור מיינד, יש לכם פה, רגע, קפץ קצת, יש לכם פה את כל הלוח של כל מנחי המנטור מיינד, וכמובן במפגש היכרות, גם אתם תראו פה, אנחנו ניתן לכם הנחה מיוחדת לכל מי שטרח והצטרף למפגש היכרות של כל מנטור, אלו הם המנטורים שלנו, היום כמובן אנחנו עם טל לוי, אז זה הדף הראשון, פה אתם רואים את הלוח, כל שינוי בשעות, בזמנים וכולי, אתם באים לפה ואתם רואים, כמובן אתם גם תוכלו לראות, להתייעץ בפורום, וזה הפורום תמיכה. כמו שאתם רואים, יש לנו פה פורום חדש, עוד לא התחלנו את התוכנית, אז הכל פה ללא שאלות, אבל זה פורום של שאלות ותשובות. לכל מנחה יש את הפורום שלו, ואותו גרעין של המנטור מיינד, יש להם גישה לפורום הזה, ואתם רשאים במהלך ההתלמדות, במהלך המנטורינג, לגשת לפה במהלך כל השבוע, ולשאול שאלות גם על המטלות, גם על השאלות שיש לכם. אני יכול רגע לעצור אותך? כן, כמובן. ליאור פה, מרצה פה שזה בסדר גמור, אבל אם יש לכם שאלות... כן, בדיוק אתם יכולים להגיד. תשלוח כמו שאני עשיתי לך? וייטבורד. אני שומע איזה ילד? וייטבורד. אנחנו שומעים פה מישהו ברקע, אנחנו שומעים פה מישהו מנהל שיחות ברקע.
מוזמן להנמיך את המיקרופון. אני רץ פה על הדברים ושלא לקח את הזמן של טל, אבל כמובן כל שאלות שיש לכם תרשמו לנו, ואנחנו יותר נשמח לשמוע. הנה, אני רואה פה כבר נתי אדלר תחת שמיע, יש לך מצד ימין בפאנל אפשר של שאלות, שאתם יכולים לשאול פה שאלות, וכמובן אותם מתלמדים של הגרעין גם יכולים לדבר ויש להם מצלמות. אז אנחנו עוד מעט נגיע להבדל בין למעשה הגרעין של החמישה מתלמדים והצופים האקטיביים. אני בטוח שיש שאלות על הנושא הזה, אז אנחנו כבר מגיעים לשם. אוקיי, אז אנחנו היינו פה בנושא של הפורום תמיכה, וכל הדברים האלה יהיו מוסברים גם כן פה, אתם רואים פה כתבות, יהיה ממש כתבה על כל אחד מהנושאים האלה עם הסברים מפורטים. ברגע שאתם נכנסים לכתבות, יש פה את כל המידע שקשור לתוכנית המנטורמיינד, מבנה המפגשים, לוח המפגשים, המחיר, מחיר הוגן, כל מה שאלינו גם בפורום נכנס לפה, מה זה מאסטרמיינד וכולי. עכשיו, מכל הדברים האלה אני רוצה להתמקד רגע על סוג המשתתפים האפשריים בתוכנית המנטורמיינד. אוקיי, אז יש לנו, רק שנייה, זה קפץ פה, אוקיי, יש לנו את המתלמדים, שזה הגרעין של החמישה מתלמדים העיקריים, שהם יכולים גם to present, להציג את המסך שלהם, להפעיל את המצלמה, לדבר, לענות, הם חלק מאוד אקטיבי מתהליך הלימוד, הם מקבלים את כל השאלות, עונים למשימות, והמנטור עונה עליהם unmuted, מי שעושה לי מיוט, שומעים אותי? אוקיי, כן, אז אני לא ילאה אתכם עכשיו על כל הדברים האלה, אבל אתם מוזמנים להיכנס עוד פעם ל-MentorMind.co.il, לכתבות ולהיכנס לזה ולראות את כל הפרמטרים שאותו גרעין מקבל, אוקיי, כמו שאתם רואים, הרוב זה כן, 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 אוקיי, ויש את הצופים, עכשיו מה זה הצופים? הם במצב של למידה, הם כמו, תחשבו, אולם של מרצה, יש את הפאנליסטים שהם אלה שיושבים על הבמה והם אלה שעוברים את התהליך, ויש את הצופים. עכשיו, הצופים הם לא רק צופים, הם צופים אקטיביים. לפעמים המנחה בא ושואל שאלה את כלל הקהל, הוא יכול לשאול מה דעתכם, לפעמים יש איזה יום שאחד מהגרעין חולה ולא נמצא, אז המנטור טל יכול לבחור ולשדרג את אותו צופה לפאנליסט, לגרעין האקטיבי, אבל באופן עקרוני הם יושבים, יש גם הרבה אנשים שאוהבים להיות מאחורי הקלעים, וכמובן, כמו שאמרנו לכם, גם המחיר של הצופים האקטיביים הוא חצי מהאלה שהם האקטיביים, הם במצב של listen only, הם יכולים לענות לשאלונים, can be promoted, כמו שאמרנו, אפשר לשדרג אותם, הם יכולים לשאול שאלות, וטל בזמנו החופשי מתוך התהליך הוא יכול להגיד אוקיי בוא נעשה הפסקה עכשיו לשאלות מהצופים ונראה מה מדובר שם. אוקיי, עכשיו אני רוצה להתקדם זריז, לא לתפוס יותר מדי זמן, פורום התמיכה הראינו, עכשיו הקלטות, בסוף כל הרצאה באופן אוטומטי אותו גרעין פאנליסטים מקבל גם את כל ההקלטות, שזה גם אחד מההבדלים, הצופים לא מקבלים את ההקלטות, אותו גרעין מקבל את ההקלטות והטבות נוספות, גישה למאגר של 500 קבצי נדלן וכולי, כמו שתוכלו לקרוא באותו דף. אז כמו שאתם רואים, אחרי כל הקלטה באופן אוטומטי נכנס פה, תוכלו לראות את ההקלטה. אנחנו חוזרים לפה. עזרה בבחירת המנטור, מי שמתלבט איזה מנטור לבחור, רוצה לשאול אותנו שאלות, תחומי התמחות יכול או לקבוע איתנו פגישה, את הדף של טל לוי הראינו, בואו נעבור עליו ככה זריז, אוקיי, אתם יכולים ללכת פה לדף של טל, לראות את הרקע של טל, שטל עוד שנייה יספר לכם, את כל הלוח של המפגשים, מפגש ראשון, מפגש שני וכולי, ושאלות על התוכנית, ומה עוד נשאר לנו? עלויות והרשמה, כרגע זה חסום, מי שישאר איתנו עד הסוף יקבל מחיר מיוחד להיום,
ואנחנו ניתן לכם פה את הסיסמה, ותוכלו להירשם. שלושה מתוך החמישה יקבלו מחיר שפשוט, מה שנקרא, אסור לפרסום. וזהו, אז טל, אנחנו עוברים אליך. אתה יכול לשתף את המסך שלך אם אתה צריך. אנחנו נשים פה רקע של תמונה יפה. בוא נתרכז, לא, אין פה הרבה... לא נתחיל לבלגן את זה יותר מדי. אז מי שלא מכיר אותי, קודם כל ברוכים הבאים, נתתי פה לליאור לדבר, והוא עשה עבודה מצוינת. תודה. נתחיל מכל הכבוד לליאור, שבכלל התחיל את כל התוכנית הזאת, וחשב עליה, והקים אותה, והשקיע, ואני רק בא פה ומקשקש ברקע. אז באמת, כל הכבוד מגיע לו. מי שלא מכיר אותי, השם שלי זה טל, אני יזם ומשקיע נדל"ן, אני גר בניו יורק, אני עובד בעיקר בניו יורק ובאפסטייט ניו יורק. התחלתי את קריירת הנדל"ן שלי במשרה מלאה לפני 15 שנה בישראל, עברתי לארצות הברית לפני 13 שנה ומאז אני פה, בספקטרום של הדברים שעשיתי, פחות או יותר אפשר להכניס די את רוב הדברים, אני לא אגיד את הכל, אבל רוב הדברים, הייתי סוכן נדל"ן, רנטל, מכירות, פליפים, רכישה של נכסים מניבים, פחות או יותר סגרתי בצורה כזאת או אחרת, בנייה חדשה, קונסטרקשן, קונדו, הכל יצא לי, ועד היום זה מה שאני עושה, ואני מאוד מאוד אוהב את זה ומאוד נהנה מזה, וזו הקריירה. וכשליאור בא והציע לי לבוא ולראות איך אני יכול לעזור לאחרים, אז אני תמיד שמח ובכיף, אז הצטרפתי לתוכנית של המנטורינג, ואני מקווה באמת שתהיה לי הזדמנות לעזור לכם, שזה עיקר העניין, זה הנושא של העזרה. כמו שליאור אמר, עיקר הנושא של תוכנית המנטורינג, זה להיות איזשהו קבוצת עבודה, אני לא אקרא לזה תמיכה, אבל קבוצת עבודה, שעוזרים אחד לשני ברמה של ייעוץ, ברמה טכנית, יכול להיות שבאמת ממש אפשר לעזור אחד לשני, ללמוד דברים חדשים, גם אני, תמיד יש משהו חדש ללמוד, תמיד יש איזשהו טריק חדש ללמוד, כמו שליאור ציין, אני מאוד מאוד אוהב גם לקרוא ספרים, אני מקשיב לפודקאסטים, אני אשתי מתלוננת שאני כל הזמן עם אוזניות בבית, כי אני מקשיב למשהו ברקע, אבל גם דברים לשטח, ואנשים באים ויש להם ניסיון ורעיונות, ואני תמיד שמח לשמוע, אז גם אני אשמח ללמוד דברים חדשים מכם. יש לי את התוכנית שלי, שאנחנו, כבר אני אעבור עליה, מה הם ארבעת השיעורים, הקורס יהיה למעשה מורכב, לא, זה לא קורס, אבל התוכנית מורכבת מארבעה שיעורים בסיסיים, ועוד ארבעה שיעורים שהם יותר מתקדמים, אז כבר אני אעבור על המבנה, אבל לפני שאני עובר על המבנה, אני רוצה קצת להגיד בעניין שלמעשה, בצורה שאני רואה את זה, אנחנו יותר זורמים ממה שקורה. כלומר, אם יבואו חבר'ה ויגידו, אוקיי, אני, יש לי איזושהי, מה שאני תכננתי, אבל יהיה איזשהו נושא חם שצריך לדבר עליו, אז אנחנו נפנה את הזמן וזה, כי נדסקס אותו. כי בסופו של דבר, הפרקטיקה היא זו שעושה את ההבדל בנדל"ן. לבוא ולבוא עם דוגמאות, ואני יאתגר את מי שיבוא ויהיה ויצטרף לבוא עם דוגמאות מהשטח ולעשות דברים ולבוא עם שאלות אמיתיות, כי זה בסופו של דבר הדרך הכי טובה ללמוד את הדברים האלה, וכל התיאוריה שאני אעביר בסופו של דבר משהו קטן וזה והפתרון משתנה. אז אני מאוד מאוד אתגר, אז עוד פעם אני עשיתי תוכנית, יש לי איזשהו מבנה שאני חשבתי עליו, שאני חושב שהוא מבנה נכון, אבל אני אזרום ממה שיקרה ביום יום, ואני מקווה מאוד שבאמת מי שיצטרף, גם תהיה לו הזדמנות ממש להשתמש בזה לדברים שהם דברים קונקרטיים. אז בואו אני אעבור קצת על מה שאני תכננתי, ונראה מה יהיה פה. אז המפגש הראשון באופן טבעי יהיה מאיזשהו מפגש היכרות, את חלקכם אני מכיר, חלק פנו אליי שמעוניינים להצטרף כבר, ואני מכיר אותם, אני לא בהכרח מכיר את כל הפעילות, אז המפגש הראשון יהיה מפגש שאנחנו נתעסק בעיקר בהיכרות, מי הם משתתפים, איפה הם עובדים, מה העניין שלהם בנדלן, חלק מולטי פאמילי וחלק פליפים והכל הוא בסדר, זה הכל לגיטימי, אז קצת נדע איפה האזורי פעילות, קצת אנחנו נדבר על מוטיבציה, מה הם הדברים שהביאו אתכם דווקא לעשות בנדלן, וזה יהיה מרכז הפעילות של המפגש הראשון, שוב פעם כמובן באותו רגע אם יש מישהו ש...
ואני אתן קצת רעיונות לאיך שומרים ככה על אנרגיה גבוהה, וכמובן מי שיעלה איזשהו משהו, אז נתחיל לדסקס אותו כבר אז. השיעור הראשון, ותסלחו לי שאני מדי פעם מפנה את הראש, כי אני במסך השני יש לי את הרשימה, המפגש השני יעסוק בעיקר בנושא של התמדה וגישה, נדלן, אני בטוח שכולכם יודעים, זה ספורט למטיבי לכת, הכל לוקח זמן, הכל, אני לא אגיד איתי, אבל זה לא דבר שקורה מהיום למחר, ונושא של התמדה לאורך זמן וגישה נכונה לדברים, גם מבחינת גישה לאופן שאתה עובד, וגם גישה של mental mind, כאילו לבוא לזה ב... הנה אני הולך לעשות את זה, הוא נושא מאוד מאוד חשוב, אנחנו נדסקס את העניין הזה, ובעיניי בהיסטוריה של, שאני ראיתי, או שאני, הניסיון שלי מראה, שזה אולי הגורם המבדיל את המצליחים מהלא מצליחים, היכולת שלהם, למרות הכל, לעמוד, לעשות, לא משנה מה קרה, לא משנה איך עבר לטוב ולרע. לכל הדברים האלה, שיעורים האלה, אני אתן דוגמה מפרויקטים שאני הייתי מעורב בהם, כדי להדגיש איך הדברים האלה משפיעים, ואני אנסה להתאים, כדי שזה קצת יהיה מעניין יותר מאשר קשקוש ידע, להתאים סיפור לאירוע. אז אנחנו נעבוד על זה בצורה כזאת, זה קצת ייתן לנו עניין. המפגש השלישי יהיה נושא של תקשורת, שיווק ומחירות, שבעיניי כלי מאוד מאוד חשוב בנושא של מה שאנחנו עושים בעבודה שלנו, כי למעשה זה... מספרים והכל זה חשוב, אבל בסופו של דבר אנחנו מתעסקים עם אנשים, עם מוכרים, עם קונים, עם קבלנים, עם משקיעים, עם האישה, עם הבעל, כל הדברים האלה, והיכולת שלנו לתקשר ולעשות את מה שאנחנו רוצים ולהעביר את הרעיון, מאוד מאוד יקל ומאוד מאוד חשוב להצלחה שלנו, וזה כלי מאוד מאוד חשוב גם בתחום שלנו, אבל למעשה בכל התחומים. אז אנחנו נדסקס ואני תמיד תורח לעצור ול... להתעכב על הנושא הזה, זה יהיה המפגש השלישי שלנו, וזה המפגש שבעיניי עושה את ההבדל, ההפנמה של הצורך לדעת לתקשר, ובאמת גם היום כשאתם מדברים עם, או מקשיבים לאנשים שהם בשיא ההצלחה שלהם, ואפילו ראיתי לא מזמן איזה משהו, גם על וורן מאפט, שהוא מדבר שאחד ההבדלים שעשו היה, שהוא הפנים את הצורך לא רק להצליח לעשות, אלא להצליח לתקשר את העשייה, היכולת שלך להעביר את זה הלאה, לא רק אני יכול לעשות ולשבת, אלא אני מצליח להסביר את זה לאנשים, אני מצליח לדבר אליהם מה החשיבות הגדולה של העניין הזה. אז זה היה המפגש השלישי. המפגש הרביעי הוא מפגש קצת יותר פרקטי, וזה נושא של, אתם רואים את זה על המסך, חיפוש ומציאת עסקאות, אז פה אנחנו נדבר קצת על ממש ברמה הפרקטית, איך אני הולך ואני מוצא אותם, ההבדלים בין עסקאות שונות, איפה אני יכול למצוא אותם, מה היתרונות ומה החסרונות של כל שיטה, בין אם זה דרך ברוקרים, דרך הולסלרים, למצוא עסקאות בעצמכם, כל הדברים בסגנון הזה, אז אנחנו נדבר על העניין הזה, זה יהיה קצת שיעור יותר פרקטי, וזה נושא שהוא מאוד מאוד קרוב לליבי, למה הוא קרוב לליבי? כי אני חושב שזה אולי הכישור הכי חשוב, מבחינה, כשאני אומר כישור, כישרון, לא כישור בקוף, כישרון בחף, הכי חשוב של יזם נדלן, היכולת להביא עסקה לשולחן, ולא מזמן עשיתי איזשהו בדיקה עם כל מיני חבר'ה שעברו קורסים, ובאופן מפתיע אותי, למרות שזה הכישרון שהוא בעיניי הכי חשוב, זה הנושא שהם הגדירו אותו כהנקודה שבה הם מרגישים הכי חלשים. לנתח עסקאות הם ידעו, אבל לדבר עם משקיעים הם טענו שהם ידעו, אבל למצוא את העסקה, שזה הדבר בעיניי עוד פעם הכי חשוב, זה הדבר שהם הרגישו בו הכי פחות בטוח, אז אנחנו... נדסקס את העניין הזה. איך מוצאים עסקאות, איפה מוצאים עסקאות, מפגש מאוד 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 חשוב, ובגלל זה הכנסתי אותו לסבב הראשון. עוד פעם, אני פה משפריץ דברים, אבל אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לעצור ולכתוב לי איזושהי שאלה, ואני אשמח לענות. ארבעת השיעורים הבאים יהיו שיעורים שהם קצת יותר מתקדמים בחומר. עוד פעם, חשובים מאוד, אבל קצת יותר מתקדמים, והמפגש החמישי, אני קורא לו המפגש, המשחק האינסופי, וזה, סליחה, לא, פה אנחנו בלבלנו כבר,
סליחה, אני רואה שפה אצל זה, אז אני אלך לפי הרשימה של ליאור. המפגש החמישי יעשה בהשכלה. נושא של השכלה, אני פה אצלי זה הפוך. כל טוב. בסדר, המפגש החמישי זה מפגש של השכלה. לא, זה לא כזה קריטי. והוא נושא בנושא של לימוד. למה לימוד? איך אנחנו לומדים? מהם הכלים ללמידה? אני יכול להגיד לכם שבין יתר הדברים, ליאור דווקא תעלה לנו חזרה את המסך, זה דווקא עבד טוב. הנושא של השכלה, אני גם קצת חסיד של השכלה פורמלית בנושא של נדל"ן, אני עצמי הלכתי ללמוד מימון נדל"ן ב-NYU, ואני מרגיש שזה היה כלי מאוד מאוד חשוב, ואני שמח שעשיתי את זה. אז זה דרך אחד. המפגשים, יצחק שאל, הנה יצחק עצר אותי, יצחק קודם כל אתה מקבל פרס, הסיגר הווירטואלי, שהראשון ששאל שאלה היום, אז אני אשמח. התשובה היא חד משמעית כן. המפגשים, יצחק שאל, האם המפגשים מתאימים לחסרי ניסיון? לגמרי, התשובה היא לגמרי. דווקא אני חושב שלחסרי ניסיון יש פה איזשהו יתרון, שהם חסרי ניסיון, ואז בעצם יש פה איזשהו הזדמנות, לרכוש הרגלי עבודה נכונים. הרבה מאוד חבר'ה שהם קצת יותר מנוסים, אני בא, אז אני כבר יודע לעשות את זה, אז הם לא בהכרח פתוחים למשהו שהוא קצת שונה. אני קצת טיפוס יותר קפדני באיך אני עובד, ודווקא יכול להיות שאם מישהו חסר ניסיון ומסכים איתי, צריך גם להסכים איתי שהדרך שלי נכונה, אין פה נכון או לא נכון, צריך פשוט לאהוב את הדרך הזאת, אז אני חושב שזה יהיה מצוין, כי אז יש פה איזושהי יכולת לרכוש מההתחלה הרגלי עבודה נכונים. אז השכלה יהיה מפגש מספר 5, הפגישה הבאה, ועוד פעם, אני יכול להיות שאני מבלבל פה את הרשימה, אבל בסדר, יהיה נושא של ניתוח עסקאות, ניתוח עסקאות ברמת אקסלים, איך אנחנו בודקים עסקת רנטל, איך אנחנו עוסקים בניתוח של עסקת פליפ, שזה שוב פעם קצת יותר עניין טכני, מה חשוב לנו לבדוק, עוד פעם, חצי שעה או שעה להתעסק בנושא הזה, זה ממש על קצה המזלג, ואנחנו נדבר על זה, אני אתן דוגמאות, אני נעלה אקסלים קצת לראות, ואני גם אאתגר אתכם בהמשך, לנסות לבנות לעצמכם איזשהו אקסל שמתאים לכם. אז הגענו לנו לשאלה מספר 2, ואורן שואל, האם זה מתאים למשקיעים מרחוק? אז אנחנו וירטואלים לחלוטין, אתה יכול להיות בכל מקום בעולם, אני נמצא בניו יורק, אז התשובה היא כן, וגם יותר מזה אני אגיד, הכלים הם, אני יותר רוצה שזה יהיה עניין של עקרונות עבודה, כלומר, לא משנה איפה אתה עובד, בין אם אתה עובד בארצות הברית, שאני נמצא בארצות הברית, ובין אם אתה עובד בישראל, ובין אם אתה עובד באנגליה, העקרונות הם אותם עקרונות, ואני חושב שמי שיצטרף לזה, לא משנה איפה בעולם, יוכל להשתמש בכלים שאנחנו ניתן ונלמד ונתרגל במקומות, אולי קצת adjustments, אבל בסופו של דבר תוכל להשתמש בזה בכל מקום. אז אני מקווה שעניתי על השאלה. המפגש הבא יהיה מסע ומתן. מסע ומתן, כלי מאוד מאוד חשוב להצליח לייצר עסקאות, או אפילו יותר מזה, לגרום ללא עסקאות, להפוך לעסקאות. למה? למסע ומתן יש, נקרא לזה, שתי גישות עיקריות. הגישה הראשונה היא גישה של תפקידים במסע ומתן, הוא להוציא כמה שיותר מהצד השני. זו גישה מקובלת, אני לא אומר נכונה או לא נכונה, אבל יש גישה שהיא גישה שונה שאני יותר חסיד שלה, וזה נושא של גישה של יצירת ערך, ובעצם אני יכול לקחת משהו, ועל ידי מסע ומתן ורעיונות יצירתיים, ליצור יותר ערך, וכשיש יותר ערך יש יותר דרך, או יותר אופציות להתחלק, ואז כולם נהנים יותר, וכולם נהנים יותר, יש יותר מוטיבציה, לגרום או דרכים לגרום לעסקה לעבוד, ואז בעצם דברים שהם לפעמים לא עסקה, אפשר להפוך אותם לעסקה, אני חסיד מאוד מאוד גדול של הגישה הזאת, ואנחנו נדסקס את זה, גם ניתן דוגמאות, וגם ניתן כלים ללמוד, או איך להשתפר, או איך להתעסק, ואם תפו תפו תפו, ויהיה לנו מזל, ולמי שתהיה דוגמה,
אז בכלל אנחנו אולי נוכל למצוא לאיזושהי דרך במקום להצליח ולעשות את זה. אז זה בכלל יהיה שמחה גדולה, והוא יהיה חייב ויסקי לכל הסשן. והמפגש האחרון, שהוא מפגש יקר לליבי, ואני גנבתי את השם מסיימון סינק לחלוטין, לא את הגישה אבל את השם, ואני קורא לו המשחק האינסופי, והסיבה שאני גנבתי את השם, כי בדיוק סיימון סינק לא מזמן יצא ספר שעוסק בעניין הזה, אבל הוא כתב על זה ספר מאוד מאוד טוב, אני ממליץ לקרוא, נקרא The Infinite Game, נקרא המשחק האינסופי, וזה הנושא של הגישה היומיומית לעבודה, כאלמנט של זמן, איך אני נשאר שחקן במשחק של ביזנס, ואיך אני בוחר את הפעולות שאני עושה בהן, וההבנה שלמעשה על להישאר במשחק זה יותר חשוב מלנצח בו, אז אנחנו קצת נדבר על זה, אני בטוח כולם אומרים כן, כאן גם מובן, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים שעושים פעילויות, שבסופו של דבר אם אתה מסתכל על זה לאורך זמן פוגעות בהן, ואני בטוח שאתם יכולים לחשוב על דוגמאות לבד, אז אנחנו נתעסק קצת בעניין הזה, את החשיבות של זה, דברים שאנחנו עושים, אולי נתעסק בדוגמאות קצת, אבל לי מאוד מאוד חשוב להעביר את הגישה שלי, שהטווח הארוך הוא יותר חשוב כרגע, ואנחנו נדבר על העניין הזה. שאלות. אז הנה, יש פה שאלה, אז תנו לי רגע, נקרא אותה, ואנחנו נראה, כי מתחברת לשאלה, האם שיטות העבודה מתאימות למי שעובדת בהרעב, אבל חי בישראל, שיטות העבודה הזאת? התשובה היא, יעל, כן, עוד פעם, עקרונות עבודה הם עקרונות עבודה, מאוד מאוד חשובים, היום הרבה נמצא על האינטרנט, אז התשובה היא כן, יכול להיות שאני יותר זמין ממך, אבל גם לזה יש דרכים לעקוף, ושיתופי פעולה ודברים כאלה, שזה חלק מהעניין הזה דרך אגב, לא רק לדבר אחד עם השני, אלא אם נגיע למצב שעובדים אחד עם השני, זה וואו, כאילו, לא יודע מה אתה. פשוט יהיה, נגיע ממש לשיתופי פעולה. אז התשובה היא כן, כי דברים, המון המון דברים, והמון המון פעולות שאני עושה פה, את אין לך שום בעיה לעשות אותם בישראל, אולי עוד פעם אני, הזמינות שלי יותר גבוהה, אבל לא בהכרח זה אומר שזה לא, זה באמת הרבה עניין של מוטיבציה, עניין של רצון, יש אתגרים בפני עצמם, שהם אתגרים של חבר'ה שנמצאים בישראל, לדוגמה הבדל לשעות, אבל טכנית התשובה היא כן, וגם אם תחליטי יום אחד, שאתה יודע מה, זה לא עובד לי, את אותם עקרונות את יכולה לקחת, ולהעביר אותם לישראל, ולעבוד בישראל, בירוחם, או בתל אביב, או במה שזה לא יהיה, או לאנגליה, לעשות זה בלונדון, או בפורטוגל, או מה שזה לא יהיה. הרעיונות הם אותם רעיונות, העקרונות הם אותם עקרונות, ההתאמות אולי הן קצת שונות, וגם על זה דרך אגב אפשר לדסקס, כחלק מהסשנים, איך אנחנו עושים התאמות של דברים שאני מביא מארצות הברית, לנקודות ולמקומות, כי אני לא מכיר את כל המקומות, ואני באמת לא יודע לפעמים את הניואנסים ואת ההבדלים, לא מזמן מישהו שאל אותי השאלות על גרמניה. היה לי השבוע כמה וכמה שיחות עם משקיע שביקש עצות לגבי גרמניה. אמרתי, אני יכול לתת לך עקרונות, אני יכול להסביר לך מה קורה בגרמניה. והייתי לי מושג, אף פעם אפילו לא הייתי בגרמניה. אז יום אחד, אולי יזמין אותי, לא יודע. אז זהו, עוד שאלות. אז אייל שאל אותנו, מנסה להבין האם מדובר בתיאוריה, בעיקר ודוגמאות שלך מניסיון, או פרקטיקה וצבירת ניסיון בפועל. גם וגם. זה לא קורס נדל"ן, אז אנחנו ננסה מאוד להכניס פרקטיקה, ברמה של גם אני אגיד לכם תשמעו, אני חושב שככה צריך לעשות את זה, והניסיון שלי מראה שזה עובד, וגם פרקטיקה ברמה של אתם תבואו עם דברים ותגידו תשמע, עשיתי ככה וככה וזה לא עבד, או עשיתי ככה וככה וזה כן עבד, ואנחנו נדבר על ש... אני כבר אתן דוגמה דרך אגב, וזה עבד. אני רוצה להגיד נקודה אחת בתחום הזה, דבר ראשון, כמו שאתם יודעים, יש את המפגש בסיס, ארבעה מפגשים ראשונים, אתם חווים, אתם רואים מתאים, לא מתאים, קופצים למים. מתקדמים, אתם רואים וואלה, זה מתאים, מתקדמים למפגש המתקדם. לאחר מכן, אתם יכולים להיכנס לסשן קבוע, למשל מצאתם כבר עסקה ואתם מנתחים שוק, ואתם רוצים עזרה באופן קבוע עם טל, מבחינת מנטורינג קבוע, יש לנו אחר כך תוכנית, שהיא חודשית, שאתם יכולים להמשיך את התהליך, וזה פרקטי לחלוטין.
זאת אומרת, מצאתם עסקה ואתם מנתחים שוק וכולי, אתם עולים פעם בשבוע עם טל בקבוצה, מנתחים את העסקה, במהלך השבוע נכנסים לאותו פורום תמיכה, מעלים, טל נכנס, עונה לכם לשאלות, פרקטי לחלוטין, וגם בנוסף, אולי יש כמה שלא, שפספסו את האופציה, תראו שם ברשימה של כל מה שמקבל מי שנכנס לגרעין המנטור מיינד, פעמיים בשנה יש מפגש עם המנטור בארצות הברית, אתם טסים לפה, מלון וכולי, אבל באזור שבו טל עובד לדוגמה, רוצ'סטר, ברוקלין, והקבוצה של אותו קבוצת מנטורים נפגשת, ורואה בשטח איך דברים עובדים, אז זה פרקטי לחלוטין, זאת אומרת, המטרה שלכם, זה הרבה יותר פרקטי מקורס, כי קורס זה הרבה מאוד תיאוריה, ואז אתם צריכים לקפוץ לבד לפרקטיקה. פה אתם באים ולומדים גם גרעין של תיאוריה, חצי שעה של תיאוריה, ומהר מאוד עוברים לפרקטיקה, דוגמאות, שאלות ותשובות, מעקב אחרי התקדמות של כל אחד, המטרה באמת להביא אתכם למטרות שלכם, אתם... בבחירה של טל, מכל מי שירשם, לבנות את הגרעין של החמישה, אתם תגידו לטל את המטרות שלכם, מה אתם רוצים להשיג, וטל יגיד, וואלה, הגרעין הזה מתאים לצאת לדרך למסלול הראשון. הוא יכול כבר לבנות גרעין למסלול השני, כי הם רוצים מטרות אחרות. למשל, גרעין אחד שרוצה פליט, גרעין אחד שרוצה ביין הול, גרעין אחד שרוצה ניו יורק, גרעין אחד שרוצה גרמניה. אז טל יבחר, יגיד, וואלה, הקבוצה הזאת יכולה להיות... מנטור מיינד של הצלחה לאותה מטרה. אז אני מקווה שקצת חידדתי את התשובה לגבי השאלה הזאת. לא, לא, השאלה היא, ליאור צודק, והשאלה היא שאלה מאוד מאוד חשובה. אז שוב פעם, אייל, אני אגיד ככה, לא מדובר פה על קורס. רמת הפרקטיקה תהיה רמת ההשתתפות של של המשתתפים, ודברים שהם יביאו. אז אני יכול ברמת הפרקטיקה, יכול להגיד לך, לך תעשה 100 טלפונים. זה סוג של פרקטיקה, לך תעשה 100 טלפונים. אבל אם אתה תבוא ותגיד לי, תשמע, יש לי דוגמה, הנה, עשיתי 1, 2, 3, ההוא אמר לי, האם יש רעיונות איך להתמודד עם זה? אני אתן לך כבר דוגמה שהיא אולי ממש קטנה, אבל ממש מהשבוע, אז לאיזה רמות של פרקטיקה הגענו, אז... זה יעבוד הרבה הרבה יותר טוב, ואני התחלתי, אולי לא יודע אם שמעת אותי בהתחלה, התחלתי בזה שאני אאתגר את המשתתפים לבוא עם דברים אמיתיים מהשטח, שנוכל להתמודד איתם ביחד, וזה הרעיון, הרעיון הוא ליצור קבוצה שעובדת ביחד, ורמת הפרקטיקה תהיה... לא דמת הרבה. רמת הפרקטיקה תהיה רמת ההשתתפות של המצטרפים, וכמה דברים שהם יבואו איתם, אני מביא דברים שלי, אבל עוד פעם, זה דברים שלי, הרבה מהם עם היסטורים, דברים שכבר עשיתי, אני יכול עם דברים בשטח, בכיף, אני יכול להגיד לכם, לא מזמן שיתפתי שבדיוק סיימנו איזשהו בית משפט, אז זה גם כן סוג של חוויה פרקטית, אבל השבוע פנתה אליי מישהי, פעם ראשונה, והיא ביקשה עזרה בדבר מאוד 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 קטן, מישהי דיברה עם מישהי שרוצה למכור את הבית, והפסיקה לענות לה לטקסטים. זה היה הבעיה שלה. איך אני גורמת לה לחזור לענות לי לטקסטים, ונתתי לה דוגמה, אמרתי לה, תשכתבי לה, פשוט נתתי לה את המשפט לכתוב לה. אמרתי לה, תשלחי לה את הטקסט הזה, ונראה אם היא תגיב. ובאמת, היא אמרה לי, לא, אין מצב. אמרתי לה, תשלחי, מה אכפת לך, לא, אין לך מה להפסיד, היא לא עונה לך גם ככה, היא שלחה את הטקסט, ותוך כדי שאנחנו מסיימים, אני אמרה לה, אוקיי, בהצלחה, אמרת לי, הנה, ינתה לי. כלומר, הטקסט הקטן הזה, המשפט הפשוט הזה ששלחתי, שהיה, ואמרה לי, הנה, אז אמרתי, הנה, למדת טריק חדש. איך גורמים לאנשים שהפסיקו לענות לך? מה? בגלל זה דרך אגב, הקורס, המסלול שטל נקרא, הניסיון עושה את ההבדל. זה הכל עניין של ניסיון. זה עניין של מי שפשוט כבר התמודד עם זה 13 שנה, ואומר, תראו, זה עבד לי. סביר להניח שזה יעבוד גם לכם. וקראתי ספר. האמת שזה טריק שאספתי מאיזשהו ספר, וזה טריק שאספתי מספר, וכשקראתי את הספר אמרתי וואו, והתחלתי לשלוח לכל החברים שלי הודעות, עם הטריק הזה, לראות מי יגיב, וכולם הגיבו. אמרתי וואו, כאילו, זה לא יאמין שזה עובד. אז זהו, מאז ככה אני עושה את זה. לפני שטל קופץ לשאלה הבאה,
המטרה בקבוצה הזאת, דרך אגב, אתם יכולים גם מן הסתם ליצור שותפויות, יכול להיות ששתיים, שלוש בקבוצה יגידו, וואלה, אנחנו רוצים לקפוץ, לחקור שוק מסוים ביחד, להיכנס לעסקה ביחד, זה ההזדמנות, זה לעומת קורס שאתם עושים, שכל אחד הוא אינדיבידואל, זה קבוצת מאסטר מיינד, שאתם תכירו טוב מאוד את השני, תדעו מי חזק במה, יכול להיות שאחד יותר טוב בניתוח נתונים, אחד יותר טוב בלעשות טלפונים, אחד יותר טוב בלבוא ולעשות אקסלים, ותוכלו באמת לעבוד ביחד. זה המטרה. טוב, בואו נתקדם לשאלות הבאות. אז אייל המשיך עם עוד שאלה שזה בסדר גמור, הוא אמר משקיע מתחיל, יודע איך להביא מהשטח דברים לדיון, או שצריך עזרה להביא דברים, זו הדילמה, ולכן השאלה האם מתאים למתחילים או למתקדמים יותר, עניתי על השאלה מקודם ואני אענה עליה שוב בכיף. מתאים לשניים, אני חושב שיש יתרון גם דווקא בקומבינציה של מתחילים ומתקדמים, כי המתחילים יש דברים לאסוף, מצד שני יש להם נקודת ראייה טריה, המתקדמים מביאים איתם יותר ניסיון ותמיד אפשר ללמוד לא רק ממני, גם מהאנשים אחרים. אז התשובה היא, אני חושב שזה דווקא חיבור לא רע, עבודה משולבת של חבר'ה מתחילים ומתקדמים, ובסופו של דבר הרעיון הוא שוב פעם ליצור ריאל סיטואציה שבה כל מי שנמצא מקבל עזרה ברמה שלו. אז אם אתה צריך עזרה בדבר מאוד מאוד בסיסי, נעזור ברמה הבסיסית, ואם יבוא משקיע ויגיד, תשמע, יש לי עסקה קצת יותר מורכבת, נדבר גם עליה, ואם לך זה יהיה קצת סינית או שפה אחרת, אז נסביר כדי שבפעם הבאה שנדבר על זה, זה לא יהיה לך סינית, אבל אתה אספת עוד משהו קטן. אני יכול להסביר, להגיד לכם ככה, חלק ממה שאני עושה כשאני לא עושה נדל"ן, אני מתאמן בדבר שנקרא קנדו, שזה סוג של... סוג של נינג'ה. סוג של נינג'ה, כן, זה כזה יפני של חרבות, וכל הקבוצה זה דן 9-15-27 עם אנשים שהתחילו אתמול, כולם ביחד בקבוצה אחת, והרעיון הוא בדיוק זה. איך אנחנו לומדים מהיותר, זה ממש קומבינציה טובה, זה גם מדבר אליי בעסקים, העבודה בצורה, יש לך דוגמה אישית של אנשים, אתה לומד טריק, זה יודע יותר טוב את זה, וזה יודע יותר טוב את זה, ועוזרים אחד לשני, וזה הרעיון גם פה, ליצור איזושהי חבילה שעובדת לכולם. בוא נמשיך הלאה, רן מסיק, נלמד לבחור שוק, אם תרצו נלמד למחור שוק. התשובה היא כן, שוב פעם, הרבה מאוד בעניין הזה, זה דברים שיבואו מכם, מה אתם רוצים ללמוד? כלומר, אני יכול לבוא ולרצות לדבר על הספר של סיימון סינק כמה שבא לי, אם יבוא החבר ויגיד, תשמע, אתה מאוד מאוד חשוב לנו לדבר על משהו אחר, אז אני אתאים את עצמי, כי הרעיון הוא לתת לכם, לא לי. זה לא בא למלא את החוסרים שלי, זה בא למלא את הצרכים שלכם, ואני אעשה את זה בכיף. אז התשובה, אם נלמד למחור שוק, אם תרצו ללמוד חור, אני אעשה גם את זה, אין בעיה. אתם יודעים, בנטפליקס, אני לא יודע, לנו יש פה נטפליקס בארצות הברית, יש סרטים שהם לינאריים, אמצע, התחלה, סוף. פה זה וירטואל, יש את הסרטים האלה שתוך כדי אתם בוחרים את העלילה, זה בדיוק התוכנית שלנו, זו תוכנית דינמית. זה בכיף, אם נרצה ללמוד לבחור שוק, נלמד גם לבחור שוק, בכיף. אז אני מקווה שעניתי, כן, הנה, רן כתב תודה, אז אני מבין שעניתי על השאלה הזאת, וליצחק יש עוד שאלה, על איזה עסקאות נעבוד בעיקר? אני חוזר שוב פעם בעיקר על העסקאות שתביאו. אז אם תביאו בעיקר עסקאות של רנטל, נעבוד בעיקר על עסקאות של רנטל, ואם תביאו בעיקר עסקאות של פליפים, נדבר בעיקר על עסקאות של פליפים. אני יכול לנחש שאנחנו נדבר בעיקר על פליפים, כי זה היותר סקסי בדרך כלל, אבל מה שיעלה, אני עשיתי גם את זה וגם את זה, אני עושה גם את זה וגם את זה, אני אוהב גם את זה וגם את זה, ואני אשמח, אני תמיד שמח לדבר על נדל"ן, אז אתה רוצה שנדבר? נדבר על ארכיטקטורה, אני גם נהנה מזה, אז בכיף. מה שיעלה לשיחה, אנחנו נעשה את זה. האם תלמד את הסוגים השונים? אני לא יודע מה הכוונה בתלמד את הסוגים השונים, אבל אני לא מלמד. זה לא קורס נדל"ן, זה קבוצת עבודה. אז... אם יהיה משהו ספציפי ללמד... אני מניח את השאלה בין פליפ לרנטל. מה ההבדל בין פליפ? האם נלמד את הסוגים השונים מה ההבדל בין פליפ לרנטל? זה אין בעיה. פליפ זה כשאתה קונה, הנה אני אלמד אותך עכשיו, פליפ זה כשאתה קונה, משפץ ומוכר, או ישר מוכר. ורנטל זה שאתה לוקח ומחזיק את זה, ואוסף שכר דירה מדיירים לאורך שנים. אז הנה כבר
תרשום לי וי. נקודת בונוס. אבל בכיף, ושניהם כיף לעשות, ושניהם תענוג. אז עוד פעם, פליפים, אני אומר לך, הרבה יותר אנשים נמשכים כי זה יותר מהיר, יש לזה יתרונות, יש לזה חסרונות, רנטל זה יותר, נקרא לזה השקעה תאורה, שזה ממש, אתה לוקח משהו, קונה אותו לאורך שנים, אבל יש בזה גם הרבה יותר כסף אם אתה עושה את זה נכון. יפה, אז יש לנו עוד שאלות? או שנגיע לשאלת מיליון הדולר. כן. עכשיו אני אשאל שאלה לכל אלה שהצטרפו באיחור, כי אני רואה שעלינו מאז שהתחלנו מ-10 ל-18, אז יש פה איזה כמה שבטוח פספסו כמה. העיקרון, אני אחזור להתחלה של כל העניין, ואני חושב שאנחנו, אלא אם כן לליאור יש, אז אני חושב שיעלו עוד שאלות, אז מדובר על בנייה של קבוצת עבודה שאנחנו בהדרכה של מנטור, במקרה הזה בסשן הראשון זה אני, אבל יש סשנים אחרים עם מנטורים טובים ומנוסים אחרים, ואתם יכולים ללכת ולבחור, וכל אחד שתבחור תהיה בחירה טובה, אין פה בחירות רעות, כי הוא פה רק בחירות טובות, אז תרגישו עם מי שאתם מרגישים בנוח, אבל הכוונה היא לבנות איזושהי קבוצה שהיא קבוצת עבודה, שהקבוצת העבודה הזאת היא באה גם לעזור וגם ללמד אחד את השני, מתוך ניסיון של השטח, גם שלי, אבל גם שלכם, של מי שיהיה. לא קורס פרונטלי שאני מעביר חומר ומרצה, אלא ליצור איזשהו צוות, שהתפקיד שלו זה לדחוף את כולם למעלה. הרעיון זה שכולם ביחד יעלו למעלה, גם מבחינת היכולת, גם מבחינת הידע, וגם טפו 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 אם יצא לנו, ממש להצליח לעשות עסקאות, שבעזרה של כולם מישהו יצליח לעשות עסקה, ויהיה לנו חגיגה בקבוצה, זה יהיה תענוג גדול. טל, יש פה שאלה בצ'אט, בוא נראה, רק שנייה, כמה זמן כל סשן? אוקיי, אז כמו שאמרנו, כל סשן הוא שעתיים, אמרנו את המבנה שלו, חצי שעה ראשונה זה לימוד חומר חדש, כמובן שזה הכל דינמי כמו שנאמר, אחר כך חצי שעה מדברים שאלות ותשובות על החומר, אחר כך חצי שעה דוגמאות מהשטח, טל יראה סרטונים, דוגמאות, מדברים על פליפ, הוא יראה דוגמה לפני, אחרי, יציקה בברוקלין וכולי, ואחר כך מעבר על כל הקבוצה של המתלמדים, על המטלות שהיו, ומטלות למפגש הבא. וואי, הכנתי לכם שיעורי בית, כן, שיעורי בית. שיעורי בית, אתם הולכים לעבוד, מה אתם חושבים? זה הכל בא בקלות, אתם הולכים לעבוד. כל כמה זמן, כל סשן, מה עוד? יש מפגש, לכל מנטור יש שעתיים קבועות כל שבוע, שמרנו את זה בצורה מאוד מאורגנת, אתם יכולים להיכנס למנטור מיינד COIL, לראות את הלוח של כולם. אם יש שינוי, כל אחד מקבל מייל אוטומטי על השינוי, רואה את זה ביומן, רואה את זה ברשימה, רואה את זה בפורום עזרה, ככה שלא תפספסו שום דבר. אם יש משהו דחוף, אם יש מצב לשיחה דחופה, יש את הצ'אט במסגרת התוכנית הזאת, עוד מעט תראו את המחיר המסובסד לכולם בתוכנית. עלות של שעת שיחה עם מנטור זה $500. אוקיי? אבל כמובן שהמחיר שלכם לתוכנית הזאת הוא הרבה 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 יותר נמוך, אז תנצלו את התוכנית לשאול את השאלות בתוכנית, או באותו פורום תמיכה. כמובן, שמעו, אנחנו בני אדם, אם יש משהו ממש דחוף וכולי, תראו שמה, תכתבו לטל בתמיכה, אני בטוח שהוא ישמח לעזור. תראו, אני יכול להגיד משהו בעניין? כן. לא קרה, בוא נגיד דבר ככה, לא קרה מישהו ששאל אותי אם אני יכול לעזור לו וקיבל תשובה לו. אז זה לשאלתך עם משהו דחוק. כן, לא תלוי בבן אדם, במנטור, בזמינות שלו. אם אני יכול ואני יודע, אני אשמח לעזור. עוד פעם, אנחנו מנסים להשאיר את זה, צריך לזכור שגם יש פה עניין להשאיר את הבעיות לשיחה קבוצתית. אז דחוף, זה לפעמים מה שדחוף לי לא דחוף לך. והרעיון הוא דווקא לנצל את הפלטפורמה הזאת ללעלות דברים כאלה. אז אם זה באמת לא דחוף, תשמע, אם אתה אומר לי, תשמע, זה באמת משהו חיים ומוות של העסקה, אז זה דחוף.
אבל אם זה, או, זה יכול לחכות למחר, שמחר הפגישה של כולם, אז אולי שווה להעלות את זה בפגישה, דווקא בגלל שזו הזדמנות, שבה אפשר כולם ללמוד, שזה המטרה של כולם. המטרה של כולם זה כן לפגוש את הדברים האלה, כן לפגוש את האתגרים האלה, וכן לדסקס אותם ביחד, וללמוד מהם, ולמצוא איזשהו פתרון משותף. כן, בוא נגיד, נחדל את זה קצת, התחלתם מסלול בסיסי, מסלול מתקדם, ואז אתם כבר במסלול של מנטורינג, קבוע חודשי, ואתם כבר עובדים על עסקה, ואתם כבר עם הטייטל, ופתאום מגיע מסמך שבעייתי וזה, ואתם כבר עם המסלול של טל, ואתם כותבים בפורום, והוא לא ענה באותו רגע, אז אין ספק שטל תפנו אליי או לטל, ואין ספק שהוא יעזור. אתם כבר במסלול איתו, ואנחנו מחויבים להצלחה שלכם. אנחנו לא ניתן לכם להפיל עסקה בגלל אותו דקה של הענינות. על השעה, על השעה והיום. על השעה והיום. עלתה פה שאלה שאני אקח אותה, האם כל יזם מציע את אותו דבר, ההבדל בין יזם בגישה שלו, באופי שלו. דבר ראשון, כל היזמים, המנטורים, זה אנשים מאוד מוכרים בפורום, אנשים שעקבתם אחריהם הרבה זמן, הרבה מאוד פוסטים, היו יזם השבוע, אז כמובן שכל בן אדם מביא את הניסיון חיים שלו, אוקיי? אין copy-paste למסלול של בן אדם. מעבר לזה, כמו שאתם רואים את הדף הזה של טל, לכל יזם יש את הארבעה מפגשי בסיס, ארבעה מפגשים מתקדמים, וכל אחד בחר להתמקד במשהו ספציפי. יש יזם לדוגמה, רואים אהודי שהוא, ההתמחות שלו זה מולטי פמילי, ניר שיינבין, ההתמחות שלו זה רק פליפים, אז הם מאוד התמקדו בתוכנית שלהם, אבל כמובן כמו שטל אמר, הוא עשה הרבה מאוד פליפים, אז אם זה, אם אותו קבוצת מיקוד שטל יבחר אותה, הוא יראה מתוך 20 אנשים שרוצים להצטרף, חמישה שאומרים אני רוצה פליפ, מן הסתם טל יבחור את אותו קבוצה הזאת להיות במנטור מיינד ספציפי, שרוצים פליפים. טל עושה גם מולטי פמילי, אם אתם רוצים ללמוד מולטי פמילי עם טל, ויש קבוצה שזה מה שהיא בוחרת, אז עוד פעם, אנחנו דינמיים. אז אני מקווה שעניתי לשאלה הזאת, תכתבו בצ'אט אם זה נהנה, אורן. אוקיי, שאלה הבאה, בוא נראה אם זה אליי, לטל או לשנינו, ILDR וטל, בתור אחד שמתחיל, כמה זמן לדעתכם צריך להשקיע? זמן ברמה יומית כדי לעמוד במטלות. בוא ניתן לטל לענות על זה. זה לא ברמה. כמה שיותר ואין סוף. לא, זה לא ברמה כזאת. אין, שיעורי בית, צחקתי בית שאמרתי שיעורי בית. יש, תראה, אני, אנחנו לא בבית ספר ולא בתיכון ולא באוניברסיטה גם. אני יכול לבוא ולהגיד, תשמעו חבר'ה, אני ממליץ לכם לקרוא את הספר הזה, ו... זה יאסיף לכם וזה ילמד אתכם וזה מפה אספתי את זה וכאן, אבל בסופו של דבר זה החלטה שלך, ואם תחליט לקרוא אז תקרא, ואם לא תחליט לקרוא זה בסופו של דבר זה החלטה שלכם כמה זמן להשקיע. תראו, יזמות זה עולם ומלואו, אז אם אתה חושב, באמת אני אומר, אני לא חלילה ליאור פה עוד רגע יקפוץ עליי, אם אתה בא ואומר, אני אגיד את זה חצי שעה ביום, אני אומר, אם אתה בא ואומר, תשמע, זה משהו, אם אתה באמת רציני ורוצה להיות בזה, כדאי שתפנה לעצמך זמן. אני יכול לראות לך את האימיילים, את הטקסטים שלי ושל ליאור באחד בלילה. זה אינסופי, זה אינסופי, ואנחנו עושים עוד הרבה דברים במקביל. אני אגנוב פה איזשהו רעיון שראיתי מאיזשהו מנטור בתחום הפיננסי, ששאלו אותו כמה זמן אני צריך להקדיש בשבוע בשביל לפתוח עסק עצמאי. אז הוא הקביל את זה למישהו שמביא ילד, תינוק, כמה זמן בשבוע אני צריך להקדיש לילד, שעתיים בשבוע זה מספיק. מי שפה אבא לילדים יודע שזה בשש בבוקר מהירים אותך, קופצים עליך, לוקח אותו לגן, מחליף לו חיתולים, לוקח אותו לפה, לוקח אותו לשם. אתם נכנסים פה, מי שנכנס לנדלן, עוד פעם, תלוי במטרות שלכם, מי שרוצה להפוך את זה לביזנס, כמובן שצריך ללמוד ראייה הרבה יותר רחבה, מי שרק המטרה שלו לבוא ולקנות נכס אחד, ושינהל לו את זה חברת ניהול, ודרך אגב, טל, תראו, יש לו חברת ניהול וכו', אם זה המטרה שלכם, ואתם רק רוצים להבין רקע כללי, אז כמובן שתוכלו להקדיש פחות, זה מסלול מצוין בשביל להכניס אתכם לרעיון הכללי, של מה זה נדלן בארצות הברית, גם לעשות את המפגש הזה פעם בחצי שנה לבוא, לראות בשטח מה זה מערכות החימום, חומרי הבנייה וכולי, מה זה ברוקר, כל הדברים האלה.
אבל בסופו של דבר, הצלילה שלכם לעומק לתוך זה, זה לפי הרצונות שלכם, לפי המטרות שלכם. מי שבאמת רוצה להיות יזם נדלן, מן הסתם זה אינסופי, אתם רואים כמה אנחנו יושבים על הפורום, עיניים כבר סקיות, לא נגמר, טקסטים בשתיים בלילה, זה באמת זה אינסופי. אני מקווה שענינו לך על השאלה, אם לטל יש עוד משהו להוסיף על זה. לא, אני אומר רק על העניין של המטלות, אם התכוונת לנושא שיעורי בית, אז התשובה היא בין אפס לאינסוף, כמה שאתה רוצה, וכמה שתשקיע יותר, תאסוף יותר מהר, וכמה שתשקיע פחות, תאסוף יותר לאט, וזו החלטה, זה לא באמת שיעורי בית, זה יותר המלצות, אני קורא לזה שיעורי בית, אבל זה יותר המלצות שלי להרחיב מעבר לשעתיים האלה שאני נותן, כי אני לא יכול להכניס את כל החומר, אני יכול אבל לכוון את החבר'ה בפורום, או בקבוצה, אני יכול לכוון אותם לנקודות בהם אפשר למצוא עוד חומר, או להתקדם בתחום הספציפי שדיברנו אותו באותו יום, זה יותר ברמה הזאת. אוקיי, אני אקח את השאלה הבאה, אם אני עכשיו למסלול של אחד המנטורים, בכל מסלול יש לי 8 מפגשים, נכון? לכל מסלול יש 8 מפגשים, אפשר לבחור רק את הבסיס, אפשר לבחור את הבסיס פלוס המורחב בהנחה, עוד מעט אתם תראו את התמחורים, מי שמראש קופץ למים על כל התוכנית, יקבל את כולה בהנחה עוד יותר גדולה, ואחר כך להמשיך במסלול קבוע, חודשי, כל פעם 4 מפגשים כל חודש, אתם יכולים לבטל לחודש הבא מתי שאתם רוצים, אני נכנס עכשיו לפברואר, מרץ וכו', אני לא רוצה להמשיך אפריל, סגרתי את העסקה, אני בסדר, אתם יכולים להפסיק את התוכנית. אני מקווה שעניתי לשאלה הזאת. ובנוסף יש בונוסים למי שנרשם בזמן ההשקה, בגלל שאתם עדיין לא הכי מכירים כל מנטור, ואתם לא יודעים אם המסלול מתאים לכם וכולי, ואתם אומרים וואלה אולי דני, אולי אור, אולי טל וכולי, אנחנו נותנים בונוס למי שנרשם בהשקה לכל אחד מהמנטורים, וזה רק בזמן ההשקה, תקפצו על זה. את ההקלטות של נרשמתם לטל, תוכלו לצפות גם בהקלטות של דני ואור, בגלל שאם לדוגמה אתם לא סגורים על זה, ותראו אחר כך הקלטה של אור, ואז תגידו, אני רוצה לעשות גם את המסלול שלה, אז תוכלו לחוות גם את המסלול שלה. אז זה באמת מתנה שאנחנו נותנים לכם עכשיו, למי שנרשם בזמן ההשקה. זהו, יש שאלות נוספות? אני חושב שכיסים את כולם. אוקיי, בסדר גמור, אז עכשיו לשאלת מיליון הדולר, כמה זה עולה? $1 מיליון. אז כמו שאתם, אני מניח שאתם זוכרים, היה פוסט בקבוצה, כל מה שאנחנו עושים בנדלן ולעניין, זה בשבילכם, זה לא בשבילנו, זה בסופו של דבר דברים שתשתמשו בהם, דברים שתהנו מהם, ואנחנו מנסים, כמו שאמרנו, למי שלא היה בהתחלה, אנחנו הולסייל, מהיצרן לצרכן, כמה שפחות גימיקים, כמה שפחות פרסומים יקרים, טכנולוגיות, בדיוק מה שצריך, בשביל באמת לחסוך לכם את הנושא של העלויות. אז עשינו אז סקר בזמנו של מה המחיר שאתם הייתם מוכנים לשלם, הרבה אמרו באזור ה-500 שקלים ומטה לשעת מנטור, אז פה הסיסמה היא מאוד פשוטה, טל, אוקיי, בדף של הזה, באמת מה ששמרנו לכם, אוקיי, אז מבחינת עלות, זה עלות הרגילה, העלות הרגילה לפני הנחה של היום, מחיר שעת מנטור, 500 שח, מה שנאמר, חבילת בסיס 8 שעות מנטורינג, 4,000 שח, 8 שעות מנטורינג נוספים של המתקדמת, עוד 4,000 שח, אם אתם רוכשים את החבילה ביחד, אז המחיר של שעת מנטור יורדת ל-450 שקלים, והמחיר של החבילה כולה, 7,200 שח, במקום 8,000. אוקיי? ואחר כך במנטורינג המתקדם, זה 450 שח לשעת מנטורינג למתקדם. אוקיי? זה המחיר הרגיל, עוד פעם. זה לפני ההנחה של היום למי שנמצא איתנו פה. אוקיי? בואו נראה כמה יש לנו פה, 17 איש. אז ההנחה היא לשלושה הראשונים שמצטרפים למסלול האקטיבי, מה שנקרא, לאותם מתלמדים עם המצלמות ועם המעקב, וצופים עד 5, אנחנו גם כן ניתן מחיר ספשייל, וובינר ספשייל, עוד מעט נחשוף אותו, אבל רק תדעו את המחיר הרגיל, כמו שאמרנו, חצי מחיר במקום 500, 250 לשעת מנטור,
2,000 ש"ח לארבעה מפגשים הרגילים, 2,000 ש"ח לשמונה הנוספים, במידה ואתם לוקחים את הכל מראש, 3,200 ש"ח, ואחר כך המשך למנטורינג בתור צופה אקטיבי, 200 ש"ח לשעת מנטורינג, ובתור, אם אתם רוצים לעבור פתאום לאקטיבי, אז אותו מחיר, 450 ש"ח. אוקיי, ועכשיו, דודודודודודום, דראם רולס, וזה המחיר שאנחנו נותנים לכם פה עכשיו להשקה, לשלושה. אוקיי, המחיר יורד, שימו לב, מ-500 ש"ח לשעת מנטורינג, 175 ש"ח בלבד, אוקיי, לשעת מנטורינג, לאותם חמישה מתלמדים, השלושה הראשונים שמצטרפים, זאת אומרת, השמונה שעות מנטורינג יורד ל-1,400 ש"ח בלבד, שכמו שאני מניח שהרבה יסכימו, זה מחיר מתאים לכל כיס, וזה למסלול המלא, המסלול המלא שכולל מה שראיתם שם, רשימה גדולה של הטבות, הקלטות ו-500 קבצי נדלן של אקסלים, וכל ההקלטות שאי פעם היה לנו עם פאנל מומחי הנדלן, שגם טל התראיין שם במשך שעתיים, והרבה מאוד הטבות נוספות שאתם מקבלים כחלק מהדבר הזה, ותמיכה קבועה בפורום תמיכה במהלך כל השבוע, אוקיי? 1,400 ש"ח לבסיס, 1,400 ש"ח למתקדם, 2,400 ש"ח בלבד, לשלושה הראשונים, לבסיס ולמתקדם, ואחר כך המשך, אתם locked, ברגע שאם לקחתם ביחד והמחיר שלכם לשעה היה 150, אתם נעלתם את המחיר הזה להמשך המנטורינג. כל אתם בתהליך המנטורינג, זה המחיר שלכם. הפסקתם את התהליך המנטורינג, אתם מתחילים מההתחלה במחיר, כמו בחבילות בסלולרי. נעלתם את המחיר. ולצופים האקטיביים, מי שבאמת הפרוטה אינה בכיסו ו-1,400 ש"ח למסלול עדיין יקר לו, כמו שאמרנו, פה במקרה הזה יש כפל הנחות. חבילת בסיס, 720 ש"ח בלבד, מתקדמת גם כן 720, ועוד פעם רק נדגיש מה זה צופה אקטיבי, כמו שהייתם עכשיו, מה שהייתם היום, הייתם צופה אקטיבי. לא שיתפתם מצלמות, אבל היה לכם פאנל של שאלות, יש משהו שלא ברור, אתם כותבים את השאלה, וטל יכול להפנות את הזמן. אז פה המחירים, הסיסמה לראות את המחירים האלה, זה טל, T-A-L, ויש לכם פה, הראשונים פה מה שכתוב, תינתן קדימות לנרשמים לפי שעת מילוי הטופס. ומי שבאמת ממלא פה את הטופס ראשון, בוחר טל לוי, אנחנו נראה את הקדימות, נשלח לכם אמצעי תשלום, מי שנכנס ראשון לתשלום, זכה בהנחה. אז זה הנושא של המחיר, אני מקווה שאתם מרוצים מבחינת המחיר, באמת ניסינו לעשות את זה הכי זול, הטכנולוגיה עולה כסף, הזמן עולה כסף, טל עסוק נותן את הזמן שלו, אז באמת ניסינו לעשות פה משהו מאוד מאוד מיוחד ומאוד חדשני בשבילכם. ויש לנו פה חבר'ה שכבר ביקשו שתשלח להם את הלינקים, אז אני לטיפולך. אין בעיה, זה הצד שלי, אני דואג לכולכם, כל האדמיניסטרציה, תש, מין, כלכלה, לא נרשם לי, לא קיבלתי את המייל, כל זה לא עבד לי, לא הצלחתי להתחבר, לא עובד לי הסיסמה, זה אני, לא להטריד את טל, אוקיי, טל זה ביזנס, אני כל האחרת האחרים, אוקיי, בסדר. הכל אליו. לינק, אוקיי, בואו אני אשלח לכם את הלינק, רק רגע, יש לכם את הלינק, ויאללה קדימה, כמו שאתם רואים, אני מניח שכולכם ראו את הערך בתוכנית הזאת, זה משהו מאוד חדשני, זה משהו שהוא משלב לימוד עם תכלס ועשייה, מחיר מאוד מאוד סביר, באמת באנו פה להתחשב, בכל אחד ואחד ממכם אתם יכולים להיכנס או בתור פעיל, או בתור צופה, יכולים להתחיל בתור צופה, ואם יתפנה מקום לשדרג לפעיל, יש לכם פה את כל הגמישות, האפשרית, ואנחנו פה בשבילכם, זה המוטו שלנו, אנחנו משפחה, אנחנו פה בשבילכם. וזהו, מה שטל אומר, נדלן לכולם. כן, נדלן לכולם, זה מה שצריך להיות, אני בדיוק זה. בדיוק, נדלן לכולם. אני בדיוק הולך לקלוזינג עכשיו. מעולה, יפה. זה הפעילות היומית הבאה שלי. כן, וגם תעברו רק רגע, פה מאוד חשוב שתראו בכתבות את מה שהראיתי קודם, את הנושא של ההבדלים.
בין המשתתף הפעיל לצופה, אוקיי? וגם תראו שיש פה, אם אתם מחליטים להיכנס לעסקה עם טל, אז אתם מקבלים גם הנחה לעסקה איתו וכולי, זה בשתי המקרים, גם של הצופה וגם של האקטיבי, ופה אתם יכולים לראות את כל... את כל מה שמקבל הצופה האקטיבי, שליחת הודעות פרטיות בין התלמידים, גישה לצוות בזמן ציור על המסך, מעקב התקדמות אישי, מנטורינג אישי, מעקב אחרי המטלות שלכם, ליווי עסקאות, קבלת חבילת הבונוסים המלאה, שיש פוסט שלם, יש פה כתבה שלמה על המון המון בונוסים שאתם מקבלים. ושוב, כל שאלה שיש, תפנו אליי, תשלחו לי הודעה, אנחנו פה בשבילכם, לא ניקח לכם יותר מהזמן, מה השעה עכשיו בישראל כבר? 9:05. כן, אז אנשים בטח רוצים לישון, מקווה שזה היה נדלן ולעניין, קצר ולעניין, איזה לישון, אה? אנחנו עוד... רק מתחילים את היום, בוא נראה, לא קל טיים בישראל. טוב, עכשיו זה השלב ששמים את הילדים ופותחים את הבירות. בדיוק, 9, עשינו את זה יפה, אוקיי, תקתקנו את זה, שעה בול. כל הכבוד, אוקיי. אז טל, תודה רבה. יש פה משהו עם הסיסמה. הסיסמה זה טל. אוקיי, יש פה עוד שאלה שמישהו ענה, זה לא נפספס אותו. אני רוצה להודות לכל מי שלינק לא עובד. סיסמה ללינק, טל. זה הסיסמה. אני עוד 5 דקות אפתח לכם את זה. אני רוצה להודות לאלעד, ליעל, לנתי, ליצחק, לאורן, ליעל, כל מי ששאל אותנו שאלות והיה פה שותף אקטיבי, לאייל, זה רגע 15 דקות תהילה שלכם. 15 שניות תהילה, יצחק, אופיר, אורן, אלעד, רן, שרון, חיים, יעל, יצחק, כל הכבוד לכם. טוב, זה הרבה שאלות שלא עובד הלינק. תיכנסו ללינק הזה. תכניסו טל. טל, אתה רוצה לבדוק שזה עובד לך? בוא נראה, רגע. אני מכניס פה את הלינק, בוא נראה. אני כבר עם הסיסמה. נפתח בראוזר חדש. אני הייתי מציע... אני כבר פותח לכם את זה. אני 5 דקות אחרי. אני הייתי מציע שפשוט אחרי זה גם תשלח אימייל עם הלינקים. עם הלינק לכולם. אני אשלח. לכל מי שישתתף אני אשלח לינק. כן. אני... שיהיה הוגן לכולם, עכשיו 2:05, אנחנו יורדים מהשידור, 2:10, בום, אני לוחץ על הכפתור, פותח. מי שנכנס, נכנס. אוקיי? אז יאללה חברים. תודה רבה. שיהיה לכולם לילה טוב, שמחים שאתם פה. המסלול הראשון, 5 אנשים, מי שלא יכול לצאת למסלול הבא חודש אחרי, כל חודש יוצא מסלול בסיס ומסלול מתקדם. אנחנו פה בשבילכם. כל שאלה, לא לפחד. כל שאלה תשובה מאת יצחק לבנון. איזה סרט. אז יאללה חברים, לילה טוב. לילה טוב, תודה רבה לכולם. יורדים משידור, ביי ביי. ביי ביי.